טוב, אז אחים ואחיות שלי, יש לי הזמנה קטלנית לאחים שלי, לחברים שלי, 3 פעמים סלט שווארמה. בואו אחריי, תראו איזה סלט הרכבתי להם. הכנתי את הסלט החריף, תראה להם את הסלט החריף, תקרב אליו. הכנתי מהסלט החריף, אני מוסיף עליו קצת כרוב לבן, הרבה פטרוזיליה, נגיעה של בצל אחי, נעבב אותו טוב. תכף תראה מה הולך להיות פה, תכף תראה איזה סלט יושב פה, חכה תסתכל. שם חייב טיבול שלי, תסתכל. יאללה. שמן זית חובה, אוקיי? הטיבול שלי, המנצח, לא יכול לספר לכם מה יש פה. עוד פעם אני מערבב. אתה איתי? חכה, עוד לא סיימנו, חברים. תראו איזה סלט שופע, איזה סלט יפה, איזה סלט טרי. אתה איתי? שם גם לימון, כי הוא מוסיף המון. חייב את הלימון. שם את הכמות בשר, בסדר? מערבב את הסלט עם השווארמה כמו שצריך, טוב, שבכל ביס יהיה שווארמה, כי זה סלט שווארמה. עכשיו המחיר שלו, בסוף אתם תבינו ותשמעו ותבינו. אחרי שהכל מעורבב, אני מתחיל למלא. איזה מנה בריאה, איזה מנה מרעננת לקיץ, איזה מנה לקחת אותה לחוף באביזה. יואו, איזה מנה. אימא'לה, אבא'לה. איזה אנרגיות, איזה כיף. תראה מה זה, ידעתי לעשות הכל בדיוק. רגע, חכה, לא סיימתי. לא סיימתי. זה חובה, העגל שלנו מלמעלה. ככה לכל אחד קצת מהעגל. אוקיי? שים לב. חכה, לא סיימנו. עכשיו תראה, חכה, לא סיימנו. 1, 2, 3. אז חברים וחברות יקרים שלי, מנה מרעננת, סלט שווארמה בפינת השווארמה, 50 שקלים, איזה סוג בשר שתרצו, מנה מכל הלב. איזה מנה יפה, איזה מנה משביעה, איזה מנה בריאה. חג שמח.